סוגיית מבקשי המקלט האפריקאים כמעט וירדה מסדר היום הציבורי. אבל ההצגה "אדם לא חוקי" שהתקיימה בפסטיבל שייח הברק בטבעון, מנסה לספר לציבור הישראלי על המציאות המורכבת של עשרות אלפי בני אדם, שעדיין חיים כאן ללא מעמד וללא היכולת לחלום. אני עומד מדארפור סודן, בארץ 10 שנים, ועדיין אדם לא חוקי. אני חשלו מארטריה, בארץ 8 שנים, עדיין אדם לא חוקי. הפרויקט הזה בעצם התחיל עם פתיחת מתקן חולות. בסוף 2013, תחילת 2014, מדינת ישראל פתחה את המתקן הזה כדי לייבש אותם, כדי להרוג להם את הזמן שהם ירצו לעזוב מרצון. צירפתי לתיאטרון חולות ב-2016, שהייתי בחולות. ואני זוכרת שאני כל כך נדהמתי, והרגשתי שמישהו נתן לי איזשהו אגרוף בבטן, ולא האמנתי שאדם שנמצא אולי מרחק כמה צעדים ספורים ממני, חווה זוועות כאלה. ניגשתי לכן אחרי ההצגה ואמרתי לו, אני בפנים. I joined חולות תיאטר at a time when I didn't have any option to spend my time. I was in a detention center. הפעם האחרונה שפגשתי את אבא שלי, שהייתי בגיל 16, 7 שנים עד היום. אבא שלי היה 25 שנה בצבא, ופתאום הוא לא אמר לאף אחד ולא חזר. אנחנו ניקח אותך לצבא. בגלל זה אני גם ברחתי מהמדינה, בגלל הצבא. אנחנו עובדים בשיטה שנקראת תיאטרון המדוקאים של אוגוסטו בואלה ברזילאי. התיאטרון הוא כלי ליצירת אומנות, גם למאבק אקטיביסטי ולפוליטיזציה, ותהליכים כמו תרפואיטים. וכשפגשנו את האפריקאים במתקן חולות, הם הבינו את זה מיד. תחנה הבאה, גשר קרקע. ישראלים ומבקשי מקלט נמצאים ביחד באותו חלל ובאותו זמן ונוקטים פעולה, ואיזושהי שותפות ואהבה נורא גדולה עוברת לקהל. זה אפשרי, זה המסר. יש גזענות פה. אתה מרגיש כי אתה שחור ו... מרגיש שמסתכל עליך ואני, כאילו, אתה מסתכל את הצבע שלך, זה ממש קשה. גם אני, כמו רבים מהסביבה הקרובה שלי, הייתי איזשהו תוצר של מנגנון פחד. אימאלה! וכשהגעתי לקבוצה, אז דווקא גיליתי קהילה כל כך עדינה ועדיבה וכל כך שונה ממה שראיתי בתקשורת או ממה ששמעתי, הבנתי עד כמה בקלות. גם אני הייתי יכולה להיות חלק מהעדר שהולך אחר איומים והפחדות. We are in the limbo. We don't know what would happen tomorrow. You can't treat people in a way that they can totally vanish or be emotionally destroyed forever. הם באים מרצח עם, הם באים מדיקטטורות, והם עשו את המהלך הזה בלית ברירה. רק במדינת ישראל, מתוך המדינות הדמוקרטיות בעולם, אדם יכול להיות 6 שנים, 8 שנים, 10 שנים, 12 שנה, בלי מעמד. שום דבר. לא פליט, לא מגורש, לא תושב זמני, כלום. שרפו את הכפר שלי. איבדתי את אח שלי, אדם, ואת אמא שלי, אווה. It really gave me a confidence how to express myself. And it was an amazing tool that I've been using since then. זה חלק מהמשפחה שלי, זה המשפחה, אני מאמין בה שהיא משפחה שלי פה בארץ. We are not a danger here to this country or to you guys. We came here, just needed your help. משהו יותר זול אולי, אתה יכול להביא אולי מהמחסן אחי? אני? כן, זה פשוט מתחיל להתפשט פה, אתה יודע, זה... אני לא עובד פה! בחלקו השני של המופע, הקהל מתבקש להפוך מצופה פסיבי לשחקן אקטיבי, ולהציע פתרונות לסיטואציות יומיומיות שמועלות בהצגה. גליה עושה את הדבר הכי חשוב בתיאטרון, וזה להשיג גבול. היא לא מקבלת את הקו, היא קמה לא להיות בגבולות ששמו לנו. ליאור נכנס, הוא רוצה לעשות פעולה. אני יצאתי לדרך הזאת, אם להיות כנה, לא הכרתי אף אדם שחור, ולא דמיינתי שכעבור 5 שנים אני ארגיש עם חלק מהם ממש משפחה. וזה לא דבר קרוב למה שדמיינתי שאני ארגיש. אני
אני נמצא כאן בעין סקוט, בקעת ירדן. אתמול באו חיילי צה"ל בג'יפו, לא רוצים שאני אשתה משהו, הברות אשתו מים מכאן. וכל יום אני כאן, בא עם הברות, שותים מים, 10 דקות, 20 דקה, חצי שעה, הולך. ואתמול בא לי הג'יפ שעושה סיור כאן, הוא אומר לי, אסור לך לשתות מים מכאן. אמרתי לו, יש לך דף, יש לך משהו? אומר, אני אומר לך, אסור. אמרתי לו, מה הסיבה? למה אסור? הוא אומר לי, בגלל אנשים, אמרתי לו, יש שתי בריכות, אחת לאנשים ואחת בשביל הברות. הוא אומר לי, אני לכבט לי, אני מחר, אם אתה בא, אני אעצור אותך. סיפורו של מחמוד, פלסטיני מבקעת הירדן, מהווה שגרת חיים של רועים וחקלאים פלסטינים מול הצבא. כדי להקל עליהם את ההתמודדות מול חיילים ומתנחלים, פעילות ופעילים ישראלים מלווים אותם במשימות חקלאיות. אנחנו מלווים אותם, אנחנו ותאיוש ופעילים אחרים, מלווים אותם בניסיון לא לגרש אותם, זה לא כל כך עוזר, מגרשים גם אותנו. התמודדות נוספת של החקלאים הפלסטינים היא הנגישות למים. לדוגמה, הכפר ברדלה, שנמצא בצפון הבקעה, יושב על מאגר מים. בשנות ה-70 המוקדמות, ישראל סיכמה עם המוכתר של הכפר שיתקצה 240 קוב מים לתושבי הכפר. במשך השנים המספר ירד, וכיום התושבים מקבלים בין 70 ל-80 קוב מים בלבד, מה שיוצר מצוקת מים גדולה. ארגון הבריאות הבינלאומי קבע 100 ליטר ליום לאדם מים בתור כמות המינימום לאדם. הם פה מתקיימים על 30 ליטר, פחות משליש מהמינימום שארגון הבריאות העולמי קבע. המים נמצאים מתחת לרגליהם של הפלסטינים, אך אסור להם לשאוב אותם. לעומת זאת, מתקן לשאיבת מים של מקורות שואב את המים ומעבירם להתנחלויות. אז מאיכן מגיעים המים לחקלאים הפלסטינים? יש להם טרקטור ומחלית מים שמחוברת אליו, והם נוסעים לעיירות עין אל-בדה וברדלה, שזה לא כל כך רחוק, זה פחות מ-10 קילומטר. נוסעים לשם להביא משם מים, יש שם הרבה מים. מעבר להריסת בתים, מצוקת מים והתאמרות של הצבא, סובלים תושבי הבקעה הפלסטינים ממחסומים ומגבלות תנועה. לפני 3 שבועות הגיע פה ג'יפ כשעמדנו פה, והחיילת אמרה לי, מה אתם עושים פה? אמרתי, אני אספר לך מה אנחנו עושים, וסיפרתי לה על המחסום, היא דווקא הקשיבה. שאלתי אותה איפה היא גרה, היא אמרה שביבנה. אמרתי לה, כשאת רוצה ללכת למכולת לקנות לך חלב, את לוקחת מונית ונוסעת עד נתניה? כדי להמחיש לה את הסגירות שפה. עכשיו, הפלסטינים שפה הם באמת סגורים. הם יכולים רק דרך המחסומים לעבור, לאורך כל השטח שהם היו עוברים בו לגדה, הכל חסום, הכל סגור. זה נראה כאילו המחסומים יותר פתוחים. אבל אין להם חופש תנועה. שנים מספרים לנו שהכלכלה מתגשגת והצמיחה הכלכלית, מה שקרוי צמג, בעלייה. אז איך זה שהעוני מעמיק, איכות המזון והאוויר נפגעים וכדור הארץ מראה אותות של מצוקה נוכח יעדי מדד הצמיחה? המדד הזה סופר כמה מוצרים החברה מייצרת, אבל הוא לא שואל שאלה הרבה יותר מעניינת. מה המוצרים האלה עושים או לא עושים לבני אדם אמיתיים בחיים שלנו? ולכן המדד הזה הוא מדד שאולי משקף רווחים של בעלי הון, אבל הוא לא משקף חיים של בני אדם. כל מה שסופרים מספר כחיובי, מלחמות מוסיפות לתמ"ג, גירושים מוסיפים לתמ"ג, דברים מזהמים, זיהום, אם יש שם רווח כלכלי מוסיף לתמ"ג. עובדה שאותה תעשייה היא לא משלמת את המחיר על השימוש במשאבים המתכלים של כדור הארץ, ולכן זה יוצא לנו כאילו כדאי, אבל לא משלמים את המחיר האמיתי, ופשוט לא נוכל להמשיך ככה. עכשיו, כשאנחנו מדברים שוב על המזון התעשייתי, בשלב הייצור שלו יש זיהום, בשלב השינוע שלו. ישראל, ממשלות ישראל, מתעלמות לגמרי ממשבר האקלים. וכאילו שמשבר האקלים מתרחש על כוכב אחר. למשבר האקלים יש השלכות מאוד מאוד ברורות על משטר המזון שלנו. למשבר האקלים יש השלכות ברורות על החקלאות שלנו. כבר היום אנחנו רואים בארצות הברית שתוחלת החיים של הגבר הלבן מתחילה לרדת, והגענו לנקודה של ירידה.
אנחנו נראה את זה גם אצלנו בישראל עם העלייה במחלות שנגרמות מסביבה לא בריאה, כולל המזון הלא בריא. ב-2015 אימצה העצרת הכללית של האום שורה של יעדים לפיתוח בר קיימא, אותם יש להטמיע עד שנת 2030. התוכנית אג'נדה 2030 לפיתוח בר קיימא כוללת 17 יעדים חברתיים וכלכליים כמו עוני, רעב, בריאות, התחממות עולמית, שוויון מגדרי, מים, אנרגיה, הגנת הסביבה וצדק חברתי. גם ממשלת ישראל חתמה על אג'נדה 2030, אך ההבטחות על הנייר אינן מגובות במעשים. היום אין את הראייה הזאת. היום שטחי חקלאות לבנייה, החקלאים שיחפשו עבודה אחרת, אנחנו נייבא את הכל, נוריד מכסים, זאת המדיניות. אין לה שום קשר למציאות בשטח של משבר האקלים. במקום ליצור מצב שבו המזונות הבריאים הם מסובסדים וזולים לתועלת הציבור, במציאות המצב הוא הפוך. האנשים העניים בעצם נשענים על מזונות לא בריאים, כי המזונות הלא בריאים הם גם זולים יותר. וזו תוצאה של מדיניות ממשלתית מאוד מאוד בעייתית. אנחנו רואים את זה כל הזמן. כשבאה מדיניות שרוצה לפקח על איכות מזון, על כמות סוכר, כמות מלח, כמות שומן, כדי להיטיב את איכות המזון של, והתזונה של אזרחי ישראל, באות החברות הגדולות, באות חברות בינלאומיות, תאגידים בינלאומיים, ומטילים את כל כובד משקלם. חברות המזון באופן ציני מנצלות את החולשה הזאת ומשווקות באופן ייעודי, ממש באופן מכוון, דווקא לאותו פלח אוכלוסייה העני ביותר, רואים אצלם הרבה יותר מחלות שקשורות לצריכה של אותו מזון מזיק, השמנה, סוכרת, יתר לחץ דם. היכולת שלהם כמובן גם לטפל באותם מצבים היא חלשה יותר, לקבל טיפול רפואי הולם, וזה באמת מגדיל את הפערים החברתיים. קיימים פתרונות להזנה בריאה של כלל האוכלוסייה, כמו חקלאות אורגנית, גינות קהילתיות, יערות מאכל, חקלאות עירונית והגברת המזון מהצומח. כל אלו יכולים לספק מענה למשבר הביטחון התזונתי. הממשלה אינה פועלת לקדמם מפני שהם לא מבטאים צמיחה כלכלית בטווח הקצר. הקמתי את עץ בעיר כאתר אינטרנט לשיתוף מידע בנושאים של אקולוגיה עירונית, ובעצם מהרגע הראשון הנושא של תזונה היה מאוד מרכזי בחקר ובהפצת הידע. אנחנו גם קונים בשוק, אבל בעיקר מבססים את הקניות שלנו על ירקות ופירות מקורות ידועים, חקלאים שאנחנו מכירים באופן אישי, שמגדלים בצורה לא רק אורגנית אלא גם אקולוגית. ככל שאנחנו עוסקים יותר בחומרי הגלם, אם מגדלים אותם בעצמנו או קונים את חומרי הגלם ומכינים לעצמנו את המזון, כך המזון שלנו בריא יותר, בדרך כלל טעים יותר, סביבתי יותר וגם בדרך כלל כלכלי יותר. אז אין שום תמיכה בגידול מזון בצורה משמעותית. יש תמיכה יפה מאוד של עיריית תל אביב בגינות קהילתיות. ממצב של לפני 12 שנים כשהתחלנו את עץ בעיר ואמרנו מה, רק גינה קהילתית אחת בתל אביב, הייתה גינה בפלורנטין. היום אני לא יודעת, אני חושבת שיש כבר 40 גינות, אבל אם בודקים את המצב של הגינות, אז רואים שהן ברמות כאלה או אחרות של טיפוח, ופעמים רבות גינה שלמה נשענת על עבודה של פעיל אחד או פעילה אחת שהיא משוגעת לדבר, אנחנו עדיין תלויים באדמה. וכדאי שנתחיל להבין איך היא עובדת ושנדע איך לטפח אותה, כדי שיהיה לנו מה לאכול. אנחנו לא רוצים משק מזון שיהיה מבוסס רק על יבוא מארצות אחרות. אנחנו צריכים חקלאות מגוונת שנותנת לנו מגוון של מזונות, מגוון של מוצרים חקלאיים שיאפשרו לנו לאכול טוב ולחיות טוב. על פי ה-IPCC, הפאנל הבין-ממשלתי לשינוי האקלים, נשארו 11 שנים עד לנקודת האל-חזור של משבר האקלים. נקודה במשבר המזון יהיה בעיה מוחשית, אקוטית וערת אסון. בעקבות כך, כמיליון וחצי בני נוער ב-120 מדינות מחו והכריזו על שביתה עם דרישות מאוד מפורטות.
אנחנו דורשים מממשלת ישראל להגיע עד שנת 2030 ל-100% אנרגיה מתחדשת. כרגע הם דורשים 17%. 17% לא הולך לעזור בכלום. אנחנו דורשים ממשרד החינוך לעשות תוכנית לימודים מאוד מסודרת, מכיתה א' ועד כיתה י' ב', שתסביר לילדים מה הם צריכים, מה הם צריכים לעשות, מה זה משבר האקלים. יש לנו כבר עכשיו הצעות ופתרונות איך לעצור את המשבר הזה. אם אנחנו לא נשמע לזה, אנחנו פשוט נפגע בעצמנו. מול תוצאות בחירות המבשרות על החרפת הלאומנות החשוכה ועל ממסד אנטי-דמוקרטי, מול מלחמת ההתשה עם הפסקות בעזה, ללא כל ניסיון להגיע להסדר מדיני, אנו מציעים אלטרנטיבה, תמיכה בשינוי חברתי ובמאבק דמוקרטי. من الواضح لنا ان اسرائيل اليوم ليست دولة عادلة كما انها ليست متكافئة لحد الاستفزاز وهي بالتأكيد ليست مدعاة للفخر على الإطلاق مقابل نتائج الانتخابات التي تبشر بتفاقم القومجية الرجعية وبنظام لا يمت للديمقراطية بصلة אני מקדיש מסוע זו לקהילות רועי הצאן האמיצות בבקעת הירדן שנאלצות מזה תקופה ארוכה להתמודד עם שפע איומים והגבלות. אנו פעילי תאיוש נמשיך ללוות את רועי הצאן ולהגן עליהם מפני תקיפות המתנחלים. אנחנו לא עומדים ביחד רק כדי לבקר את השלטון, אנחנו עומדים ביחד כדי להציע עתיד טוב יותר לכל יושבי הארץ הזאת. ביחד, כשאנחנו דורשים פתרונות לבעיות אמיתיות בשטח ופועלים מתוך אינטרסים משותפים, אנחנו בונים את השותפות והשוויון ויוצרים עוד סדק בחומות ההפרדה. מדליקה משואה למען כל אדם בו פגע חוק הלאום שמצהיר שלי לזהות ולשפה שלי אין מקום. מדליקה משואה זו למען הקהילה הגאה, למען תושבות ותושבי הפריפריה, למען מבקשי המקלט, למען תושבות ותושבי עזה ועוטף עזה. פלסטיני שמשליך אבנים מוצא להורג במקום, יהודי שהדנ"א שלו נמצא על אבן שגרמה למוות משוחרר לביתו. זאת המשוואה. זה לא סמוטריץ', בנט או בן גביר. זה שופט בבית המשפט בישראל. את המשואה הזאת אני מדליק לחברה דמוקרטית שבה הפרטים לא חיים אחד על חשבון השני, אלא ביחד. בימים כאלו זה נראה רחוק. בימים כאלו חשוב להגיד את הדברים האלו באופן ברור. משואה לנשים ולגברים שנאבקים על הזכות הבסיסית של אזרחים לקורת גג ונגד השלחתן של משפחות לרחוב. אלה היוצאים נגד אפליה וגזענות במערכת החינוך ולמען מימוש עקרון שוויון הזדמנויות חינוכי. בשם אלו שמתעקשים לראות בשכניהם הפלסטינים בני אדם ולא אויבים, כואבים את כאבם ושמחים את שמחתם, ובעיקר מסרבים לאבד את התקווה. אנו שמחים להדליק משואה זו בשם ישראל האחרת ששואפת להיות שוויונית, חופשית ואנושית. אני מדליק משואה זו ומקווה שהאור הזה של המסיבה הזו ימצא את דרכו להאיר לנו את העתיד שלנו, שלנו ביחד במדינה זו, יהודים וערבים, עתיד יותר שוויוני, יותר צודק, יותר לכבד את האחר ובלי אפליה ובלי קיפוח לאחרים. הצלחה של מאבק לא אלים אינטרס אוניברסלי במאמץ ליצירת עולם טוב יותר, כפי שעיצומים על מפתחי נשק גרעיני והכשלתם, הם אינטרס אוניברסלי במניעת הידרדרות לעולם גרוע יותר. אני לא יודע אם אי פעם היה מעבר מושלם ובן רגע ממאבק אלים למאבק לא אלים, וחובתנו לתמוך במאבק לא אלים גם כשהמעבר אינו כזה. Receiving this torch is not only an honor, but also a call to responsibility to dedicate
to dedicate one's life to repairing the world. A prisoner of the profound, widespread, and gross injustice. A prisoner of violence and poverty that affects millions of men, women, and children from every continent. With the progressive fading of humanism, we are walking on a road of self-destruction. Israel, שאנחנו כמהים אליה, שערכים של צדק ושוויון לא זרים לה, היא גם כאן. היא גם של אלו שלא שתקו מול העוולות שמתרחשות. אנחנו נמשיך לא לשתוק, נמשיך להיאבק. נלחם על זכותן של נשים מעזה להגיע לטיפול רפואי, וגם על הקמת בית חולים שני בבאר שבע. נשלח לעזה משלוחי תרופות וציוד רפואי. נלחם על זכותו של להסתיר לטיפול רפואי הולם, בין אם הוא פלילי או ביטחוני, יהודי או פלסטיני. הידיעה שזה מאבק משותף לרבות ורבים מאפשרת להאמין שבסופו של דבר ננצח. על במה מאולתרת סמוך למתקן הכליה חולות נמצאים 10 אנשים, 4 ישראלים ו6 מבקשי מקלט. ביחד הם מנסים לשקף לנו מציאות חיים שהחברה הישראלית באמצעות מערכת המשפט שלה דחקה הרחק מהמרכז, למדבר. תיאטרון מחוקק בחולות. תעצור, מה קרה? אוהב לאוזן? אני יודע. עד כמול. תעצור, תעצור. מה? המופע מורכב מסיפורי מסע של מבקשי מקלט, מרגע ההגעה שלהם לישראל ועד לכליה במתקן חולות, בהוראת הממשלה ובחסות החוק. בלב בזי. בת בלאו. בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף. יאללה, בת. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. יונתן יוהנס אסטיפנוס התחיל את שירותו הצבאי באריתריה כבר בגיל 16. הוא השתתף ב3 מלחמות, ואף נכלא בכלא הצבאי. זה לא נקרא כלא כמו בארץ, זה מתחת האדמה. אנשים הולכים בלי נעליים, מקלחת פעם בשבוע, יותר טוב למות, במקום להישאר שנתיים בכלא הזה. באתי לפה, זרקו אותי ברחוב לוינסקי. מה, אני אגנוב? לא, אני מחפש עבודה. ברחתי מהכלא וקיבלתי פה כלא. בארץ שהה יונתן 6 שנים והכיר את זוגתו לחיים דירין. פה נולדה להם בת. עכשיו הם בסודן. לא קיבלה ויזה. היא לא יכולה לעבוד, היא לא יכולה לקבל קופת חולים. היא כאילו אפס פה. אין לה שום זכויות. מה שקורה לנשים שם זה שהן עוברות בעצם את אותו מסע שהגברים עוברים מבחינת הדרך, אבל גם בגלל שנשים, אני חושבת שיש הרבה יותר טלטלות בתוך זה. נאחזנו בגדר ולא הרפנו. כשניסינו לפרוץ את הגדר, הם ירו עלינו גז. כשראיתי שסוגרים את הגדר, התעלפתי. החיילים הישראלים נתנו לי עירוי דרך הגדר. כל יום הישראלים אומרים, תחזרו למדינה שלכם. והמצרים אומרים, ניקח את הנשים, לא רוצים את הגברים. ועושים סימן עם הנשק, שיאנסו אותנו, וסיפרו על שתי נשים שהם אונסים שם, עד עכשיו. תיאטרון מחוקק בחולות הוא פרויקט משותף ל3. חן אלון, במאי ומרצה לתיאטרון, אבי מוגרבי, במאי קולנוע, ופיליפ בלאיש, צלם. השיטה מבוססת על תיאטרון המדוקאים, שנוצר בשנות ה-60 בסן פאולו, ברזיל, על ידי אוגוסטו בואל. השיטה אינה מבדילה בין אומנות, טיפול ואקטיביזם. אני מדבר על כל המרכיבים שמהווים העצמה רגשית ומהווים עיבוד לטראומות, לחוויות רגשיות שהתיאטרון מאוד מאוד עוזר לאבד אותן. כדי להיות מסוגלים לשנות את המציאות, אנחנו צריכים גם להיות מסוגלים לדמיין את השינוי הזה וגם מסוגלים לתרגל אותו. בועל אומר, תיאטרון הוא לא המהפכה, הוא רק חזרה לקראת המהפכה.
לחזרה הזאת שלקראת המהפכה הגיעו מאות. עבור מבקשי המקלט זאת הייתה הפתעה גדולה. אני לא חשבתי שישראלים כולם כאילו מסתכלים עלינו, באים, הם יודעים את הבעיה שלנו. עכשיו אני מרגיש שגם יש אנשים שרוצים לעזור. חלק מהתגובות שקיבלנו היו עוד אנשים לבנים שבאים לעשות פה סיבוב. מאוד מדכא, מאוד מייאש. אלון פעל בגישת תיאטרון המדוכאים במקומות נוספים בארץ. ב-2012, במסגרת תנועת לוחמים לשלום עם תושבי הכפר הפלסטיני בת אביב, שלמבנים שלו הוצאו צווי הריסה. שם, פעילים ותושבי הכפר שיחקו סיטואציות של דיכוי וכיבוש, המבוססות על חוויותיהם האישיות ובחילופי תפקידים. ובחזרה לחולות. במשך שנה הגיעו יוצרי הפרויקט והשחקנים למתקן הקליעה. העבודה נעשתה בהתנדבות, מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט ולהפחית את חוסר הצדק וחוסר העונים שחווים מבקשי המקלט בישראל. הלו! אני לא יכול לחזור לעבודה כי לא חידשו לי את הוויזה. חידוש ויזה! דחיית ויזה! חזרה מרצון. אוגנדה פואנדה. מבקש מקלט. אני גם לפני אני באתי לארץ, אני יודע זה מדינה דמוקרטיה. אז איך במדינה דמוקרטיה אומרים לך בכוח לך למדינה שלישית? אני מפחד. למה אני מפחד? שחזרו לפניי, כאילו שחזרו לרואנדה, אוגנדה, הם מספרים לנו הסיפור, סיפור מגעילה. אז אתה בוא לפה, זה מסוכן. הבא בתור! Yes. איך אפשר לעזור? I need visa. You need visa, איך קוראים לך? נורדין מוסו. נורלדין מוסה, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה. אסור בתל אביב. תבוא עוד 3 חודשים לחדש את הוויזה שוב. זה נכון שעוד לא שינינו את החוק בישראל. עוד לא הצלחנו ליישם את אמנת הפליטים כחוק במדינת ישראל, שזה מה שאמור להיות. עוד לא הצלחנו לבטל את חוק המסתננים לגמרי. אבל ביום יום שלי המציאות השתנתה, המציאות שלנו השתנתה. תיאטרון מחוקק בחולות יועלה במהלך יולי-אוגוסט בתל אביב. חן אלון מזמין להצגה את כולם, ובמיוחד את תושבי דרום תל אביב. בעיניו הם קורבנות של אותה הבעיה, מניפולציה ממשלתית והיעדר תשתיות לפתרון המצב. אבל כרגע זהו מפגש בין חברים, רק שיונתן ועוואט בסוף המפגש יחזרו למתקן הכליאה בחולות, בתקווה שלא לעוד הרבה זמן. חתימה 3 פעמים, חתימה 2 פעמים, חתימה 1. 48 שעות.